יוניטרוניקס הוקמה ב-1989 כחברה משפחתית ברמת גן, בדירה של חיים וריקי. בתחילת הדרך החברה פיתחה מערכות בקרה שונות, בעיקר לתעשיות האריזה. חיים נוסע בעצם ליצרן הכרטיסים, ובעצם יושב לו אצלו במשרד ולא זז עד שהוא לא היה מקבל מעגל מודפס מוכן. ריקי בעצם הייתה נוסעת למוטורולה וקונה את הרכיבים. ובעצם ככה תוך יומיים היה לנו בעצם כרטיס אלקטרוני עובד ומוכן להתקנה. הזמנת הייצוא הראשונה של החברה למוצר מדף הייתה 1,500 בקרי חלונות, שיועדו להתקנה בחלונות החשמליים של רידר בכל העולם. כשמנכ"ל רידר בעצם בא לבקר בדירה ולהתרשם, אז בעצם מה שעשו זה לקחו חברים, מכרים, שכנים, הושיבו אותם ליד שולחנות מאולתרים, שולחנות עבודה, נתנו להם כרטיסים, נתנו להם חלקים, ובעצם עשו כאילו עובדים. באותה שנה הצטרפה השלישייה הנודעת שלומי, בני וניסים, להלן עובדים 3, 4 ו-5. הם עשו הכל, כולל שטיפת הרצפה והכלים. בשנים 91 עד 95 נכנסו הרבה פרויקטים לחברה, בעיקר בהולנד ובבלגיה, והחברה עברה לדירה שכורה. מה שזוכרים מאותה תקופה זה את השקשוקות המדהימות של ניסים. ואת התאונה של חיים ושלומי עם המרצדס השחורה של יאן. בקיצור, מאז החלה יוניטרוניקס להתפתח ולהתקדם, עד שהפכנו לחברה מובילה בתחומה בקנה מידה עולמית. כנראה שבהתחלה היינו חברת סטארט-אפ, רק שאף אחד לא ידע שככה קראו לזה. ובאמת בסך הכל רצינו לעשות דברים מעניינים ולחזור כל ערב הביתה בשלום. אז בואו ותראו איך החברה התפתחה ואיך היא נראית היום. ואני חושב שבימים טרופים אלה אנחנו חייבים להפסיק את הברדק, להפשיל שרוולים, לקום בבוקר ורבותה עבודה. הבוקר בא, אז תגיד תודה. 3, 4 ולעבודה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3, 4 ולעבודה. הערב בא, אז תגיד תודה. 3, 4 ולמנוחה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מידה? אז 3, 4 ולמנוחה. כן בבוקר בא לעבודה, כן 3, 4. כן בבוקר בא לעבודה, כן 3, 4. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשפוך הרבה זהה? אז 3, 4 ולעבודה. האהבה היא תציל אותך. 3, 4 אז תאהב אותה. מה אתה חייב את זה לעצמך? מה אתה חייב למשפחה? מה אתה חייב לשכוח מידה? אז 3, 4 ולאהבה. כן בבוקר בא לעבודה, כן 3, 4. כן בבוקר בא לעבודה, כן 3, 4. היי